שלום, בסרטון הזה ננסה לענות על השאלה שהיא תמיד הכי חשובה וגם הרבה פעמים הכי קשה לענות עליה. בשביל מה זה טוב? בשביל מי זה טוב? אז הפעם ננסה לתת איזושהי תשובה שהיא עדיין תשובה חלקית, כי התשובה השלמה היא מאוד רחבה, אבל בשביל מה נגזרת זה דבר כל כך טוב? למה זה כל כך חשוב? למה זה כל כך יסודי? אז ההצדקה שניתן בפעם הזאת זה בעיות אופטימיזציה. בעיות אופטימיזציה. מה זה אופטימיזציה? זה בעיות שמופיעות המון בחיים, שבעצם יש לנו כל מיני אילוצים או כל מיני אפשרויות לעשות משהו, ואנחנו מחפשים את הקומבינציה הכי טובה בשבילנו. זה יכול להיות הכי זולה, כלומר הכי פחות כסף, או הכי מוצלחת שתהיה הכי יעילה באיזשהו מובן, הכי טובה באיזשהו מובן. אז זה בדרך כלל בעיות שמתמצות בסופו של דבר במקסום או מזעור, כלומר מקסום או מזעור איזשהו ערך שיש לו משמעות עבורנו. עכשיו אנחנו נתחיל משאלה מאוד מאוד פשוטה ונראה איך הנגזרות ובכלל חשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי יכול מאוד מאוד לעזור. אז בואו נחשוב על איזשהו רואה שקנה גדר או מגדל כבשים כזה שרוצה לגדר איזשהו שטח של מרעה. הוא קנה 10 קילומטר של גדר, 10 קילומטר, די הרבה, שילם על זה איזשהו מחיר, והוא רוצה לבנות מכלאה מלבנית סגורה בשביל הכבשים שלו, והוא רוצה שיהיה להם כמה שיותר שטח מרעה. כאן הכבשים שלו רואות, וזה ועוד זה ועוד זה ועוד זה, זה הגדר שלו. כלומר, סך הכל הם צריכים להיות, ההיקף של המלבן הזה צריך להיות 10. ומלבן, כמובן, זה האורך של הצלע הזאת שווה לאורך של הצלע הזאת, וזאת שווה לזאת. אז השאלה, איך הוא יעשה את זה? הוא רוצה שטח מקסימלי. זה מה שהוא רוצה. והאילוץ שלו, נכתוב את זה, אילוץ, היקף שווה ל-10 קילומטר. אז יש לו המון אפשרויות, נכון? הוא יכול לבנות נגיד איזשהו מלבן כזה. הוא יכול לבנות איזשהו מלבן כזה. לשני אלה נראה שיש בערך אותו שטח. הוא יכול לבנות איזשהו ריבוע גם כן, כי ריבוע זה סוג של מלבן. יש לו הרבה אפשרויות. בוא נסתכל קצת איך זה נראה הדבר הזה. אז בעצם כשהוא קובע צלע אחת, הוא קובע כבר את כל השאר, כי הצלע הזאת חייבת להיות שווה לה בגודלה, ואז בעצם מה שנשאר מפעמיים הגודל הצלע שהוא קבע צריך לחלק בשתיים, וזה האורך של שתי הצלעות האלה. אז הנה אפשרות אחת, שזה 4, 4 ביחד 8, ועוד 2 שזה 1 ו-1, זה ביחד 10. אז בעצם יש לו מין דרגת חופש אחת, נקרא לה X, שאחרי שהוא קובע אותה, כל השאר נקבעים. אז זהו, הוא מסתכל פה והוא חושב מה הוא יכול לעשות. אז בוא נראה, הוא משחק עם ה-X הזה. הוא יכול ללכת לקצה ולהגיד X שווה ל-0, האורך של זה 0, ואז זה אלה נשאר לו 5 ו-5, זה 10 ו-0, והשטח הוא כמובן 0. הוא יכול לעשות 4.5 וחצי, כי חצי ועוד חצי זה 1 ועוד 9 זה גם, והוא יכול את כל המשחק הזה. אז השאלה, איפה הוא מקבל את השטח הכי טוב, של הכבשים שלו יהיה הכי הרבה מקום. אז אני יכול פה לבקש לחשב לי את השטח בכל מקרה. אז כמובן שבקצוות זה 0 וגם זה 0. אבל איפה הכי טוב? זאת שאלה. אז בואו נסתכל פה, זה עדיין גדל, עכשיו זה 6.25,
אני רואה כאן שזה 6.25 כשזה ממש ריבוע. אחרי זה זה מתחיל לרדת. אז נראה שריבוע זה הדבר הכי טוב, אבל אולי יש משהו באמצע שפספסתי, אני לא בדקתי הכל. אז בואו נעשה את זה בצורה ככה אנליטית, נחשב את זה. בעזרת נגזרות. אז בואו נראה. אז זאת הבעיה שלנו. אנחנו רוצים שטח מקסימלי, והאילוץ הוא שהיקף הוא זה. אז ראינו שבעצם ברגע שאני קובע צלע אחת, נקרא לה X, אז גם הצלע השנייה חייבת להיות X, ואז מה נשאר לצלע הזאת? יצא לי עקום מאוד. מה נשאר לצלע הזאת, שהיא גם עקומה? אז בואו נראה. אז נשאר לה 10 פחות פעמיים ה-X, 2X. כאן יש לה בעצם 10 פחות 2x זה מה שיש לשני הצלעות נשאר, ואם אני רוצה אחת אני צריך לחלק את זה ב-2, שזה בעצם במילים אחרות 5 פחות x. דרך אחרת לראות את זה, זה שאני יודע שבעצם זאתי ועוד זאת זה חצי ההיקף, זה 5, ואם אני מוריד את x אז זה מה שנשאר לי. עכשיו החלק הכי חשוב, אני בונה פונקציה שהיא עושה את העבודה כמו העבודה שהייתה לנו פה. ה-4 הזה היה, לכל x שבחרתי, דרגת החופש שלי זה הירוק הזה, בחרתי את x4, נתן לי שטח 4, לקחתי x2, נתן לי שטח 6. אני צריך לכל x לדעת את השטח פה שיש באמצע. אז בואו נחשוב איך אנחנו מייצרים פונקציה כזאת. אנחנו בונים פונקציה חדשה, איך נקרא לה? אולי נקרא לה S, זה שם מקובל לשטח. S של X, היא מקבלת איזשהו X, והמשמעות של X זה הצלע הזאת, ואנחנו רוצים לחשב את השטח. עכשיו, שטח של מלבן זה פשוט צלע אחת כפול הצלע השנייה, זה השטח. הצלע אחת היא פשוט X, והצלע השנייה חישבנו את זה 5 מינוס x. אוקיי. אז בואו פשוט נפתח סוגריים. אז זה בעצם 5x מינוס x בריבוע. בואו נכתוב את זה. משום מה נהוג לכתוב ככה, הרבה פעמים מציגים את זה בסדר חזקות יורד, אז נכתוב את זה x מינוס x בריבוע פלוס 5x, אותו דבר. עכשיו אני רוצה, זאת פרבולה הפוכה, מי שמכיר קצת פונקציות אפשר לסרטט אותה, זה יוצא איזשהו משהו, זה מערכת הצירים שלי, אני עוד לא יודע בדיוק איפה זה ממוקם, אבל מי שמכיר קצת פרבולות זה משהו שנראה ככה, או משהו כזה, ויש לו איזושהי נקודת מקסימום. אני מחפש לנקודה הכי גבוהה בפונקציה הזאת. אני מחפש את אותו x, הרי זה x, נכון? וזה ה-s של x. בעצם זה, מבחינת משמעות, זה אורך צלע. זה המשמעות של ה-x. והציר ה-y שלי, המשמעות שלו זה שטח. שטח המכלאה. אוקיי, ואני מחפש איזה אורך של צלע תיתן לי את הערך הכי גדול, שטח הכי גדול של המכלאה. אז בעצם הדרך לעשות את זה זה פשוט לחפש איפה נקודת קיצון, כלומר איפה הנגזרת מתאפסת, איפה זה לא עולה ולא יורד אלא בדיוק אופקי. בדיוק שהמשיק אופקי. אז ראשית כל אני אגזור את זה, אני אמצא את פונקציית הנגזרת. אז הנגזרת של הפונקציה הזאת, בוא נראה, מינוס נשאר, כלומר זה בעצם מינוס 1 כפול, זה נשאר, ואז אני צריך להוריד את החזקה 2, ולהפחית מהחזקה 1, אז זה x, כי זה בעצם x בחזקת 1. אז זה מינוס 2x, פלוס 5 כפול,
כפול מה, אז כאן זה x בחזקת 1, אני מוריד 1, זה x בחזקת 0, זה 1, אז זה 5 כפול 1, אני פשוט כותב 5. ועכשיו אני מתעניין מתי הנגזרת שווה ל-0, אז בוא נראה. אז אני רוצה לדעת מתי מינוס 2x פלוס 5 שווה ל-0, כלומר זאת היא הנגזרת. מתי הנגזרת של x, עבור איזה x זה מתאפס? אז אני מעביר את השני x לכאן, אז 5 שווה לשני x, ו-x שווה ל-2 וחצי. אוקיי, זה חשוב, אז בעצם יש לי נקודה חשודה אחת, שבה הנגזרת מתאפסת. אם אני יודע שהפונקציה נראית ככה, זה ברור שהנקודה הזאת היא איזשהו מקסימום, אבל בשביל להיות בטוח שהיא מקסימום, אני צריך לעשות איזשהו חקירת פונקציה. אני יכול לבדוק, נגיד, את הערך של הנגזרת לפני ואחרי. בואו נעשה את זה. בואו נראה מה הנגזרת בנקודה קצת לפני. נגיד ב-2, האם היא עולה או יורדת. אז בואו נראה. S טאג של 2 זה מינוס 2 כפול 2 ועוד 5. שזה שווה ל-1, שזה גדול מ-0, כלומר S עולה. כלומר כאן היא באמת עולה. בואו נראה את S טאג של 3. קודם בדקנו את הנגזרת קצת לפני, עכשיו נבדוק אותה קצת אחרי. אז הנגזרת ב-3 זה מינוס 2 כפול 3 פלוס 5, זה שווה למינוס 1, שזה קטן מ-0, זה אומר S יורדת. זה אומר שכאן היא באמת יורדת, זה שני אלה ביחד גוררים שזאת נקודת ש-2 וחצי נקודת מקסימום. אם לפני זה הפונקציה עלתה ואחר כך היא יורדת, אז 2.5 היא נקודת מקסימום. אוקיי, זו תגלית חשובה. בואו נראה מה הערך של הפונקציה בנקודת המקסימום הזאת. אז אני בעצם מתעניין ב-S של 2.5. S, לא S טאג, כלומר מה הערך של מה השטח שם. אז זה שווה ל... בוא נעשה כאן, מינוס 2.5 בריבוע, ועוד 5 כפול 2.5. אז זה יוצא 6.25. אחרי שמחשבים, זה יוצא 6.25. זה השטח הכי גדול שאפשר לקבל מהמכלאה שיש לה אילוץ על ההיקף. אוקיי, אז, והדבר הכי חשוב אולי זה שגילינו שבעצם, בואו נחשב מה ה-Y, הצלע השנייה, סליחה. הצלע השנייה, בואו נזכר מה, איך מחשבים את הצלע השנייה, זה 5 פחות X. אז בואו נראה. הצלע השנייה אז 5 פחות 2.5 זה גם כן 2.5. אז מה בעצם גילינו? גילינו שהכי טוב שהוא יכול לעשות זה 2.5 על 2.5, כלומר ריבוע. 2.5 2.5. אז המכלאה הכי טובה במובן של הכי הרבה שטח עם היקף של 10 קילומטר היא ריבוע 2.5 על 2.5. אוקיי? וזה עשינו על ידי פתרון של בעיית אופטימיזציה.
בהמשך אנחנו נעשה בעיית אופטימיזציה קצת יותר מסובכת עם אותם כלים.